על שיפודים ולכם אין כוח לעוד מנגל בפארק? אין בעיה להכין שיפודים בבית. הנה כמה טיפים לשיפודים ביתיים עסיסיים וטעימים. 1. הקפידו לבחור בעוף שגדל ללא אנטיביוטיקה ובעל סימון ירוק. למה זה חשוב? העופות האלו גדלו בישראל תוך בקרה על איכות התזונה שלהם ותנאי הגידול. מוצרי העוף היחידים שמסומנים בתו ירוק על ידי משרד הבריאות, בזכות תכולת הנתרן הנמוכה שלהם. או במילים פשוטות, העוף הזה בריא יותר וטעים יותר. טיפ מספר 2. השתמשו בפרגית ולא בחזה עוף. חשוב להשתמש בנתח שומני ולא בנתח רזה כדי שהתוצאה תהיה עסיסית. מנקים היטב את הפרגית וחותכים לקוביות שוות שאפשר יהיה לשפט. מומלץ מאוד להשרות את העוף במרינדה כשעה במקרר לפני ההכנסה לתנור או למחבת. אני אוהבת מרינדה אסיאתית, קצת טריאקי, קצת צ'ילי מתוק, שמן, שום, ג'ינג'ר, זה יוצא נהדר. אחר כך משפדים על שיפודי עץ. מחממים מחבת או תנור וצולים את העוף כ-15-20 דקות. אפשר לזלוף על העוף עוד מתערובת האשריה ולזגג את העוף בשתי הדקות האחרונות של הצליעה. וזהו, יש לנו שיפודים עסיסיים וטעימים, אני מבטיחה לכם שהילדים לא יבקשו יותר מנגל בפארק.